אנחנו קולטים תלמידים צעירים לבית הספר, הם הרבה פעמים חוששים, אנחנו מלמדים אותם ליצור וליזום ולעשות ולחקור. אני נכנסת לכיתה, אני לא רואה ילד בן 12, אני מסתכלת, אני רואה את המדען הבא, את החוקר הבא, את הרופא הבא, את המהנדס הבא. עם זאת חשוב לי שכל אחד מהם ירגיש יחיד ומיוחד, ובסופו של דבר שיגדלו להיות אזרחים מועילים לחברה. לא פחות חשוב לי לגדל דור ערכי. ועכשיו אנחנו נצא לסיור בבית הספר, נראיין כמה תלמידי עמת שיסבירו לנו מה זה אומר להיות תלמיד עתודה מדעי טכנולוגית באור דפנה. המדעית, זה לצאת לטיולים, סיורים והרבה תחרויות. לראות דברים אחרים, לצאת לחברות הייטק וגם להשאיר את הידע ולעזור בעצם בעתיד. להיות תלמיד עתודה מדעית טכנולוגית בשבילי זה הזדמנות להצליח בחיים. אנחנו רוצות להיות בכיתה המדעית כי שמענו רבות על הכיתה המדעית וכמה הידע שלומדים בה תורם גם בחיים עצמם. כמה התחומים בה מאוד מעניינים ומעשירים את הידע. להיות בכיתה המדעית זה לא ללמוד מתמטיקה ופיזיקה כמו בכל קבוצה. זה לשתף פעולה וזה גם חברתי. גם בבית ספר משתתף ברובוטיקה ואני רוצה לנסות ללמוד ולהתקדם כמה שאפשר. שלום, לי קוראים עידו צורי, מכיתה דיין. אחותי, אני רוצה להיות בכיתה המדעית כי אחותי הגדולה הייתה שם והכירה שם הרבה חברים חדשים ואני רוצה גם להשאיר את הידע שלי. בזמני הפנוי אני עזר לאמרה בשיעורי מחשבים. ללמוד עם ניצן זה יותר נחמד, מדבר איתי בגובה העיני. שבשיעור ראשון אתם יכולים ללמוד גם מתמטיקה מוגברת וגם פיזיקה מוגברת. ואז בשעה השנייה להיות באקרובטיקה או במחול או בכדורגל או בכל כל אחד מהתחביבים שלכם. ובסוף היום אתם יכולים ללמוד רובוטיקה, שזה לבנות רובוטים, רובוטים ולעשות כל מיני פעילויות עם זה. מדעית ט', ובמדעית זה לא רק מה שחושבים, שרק לומדים עוד שעות של מתמטיקה, כימיה, פיזיקה ומחשבים. אנחנו גם עושים פרויקטים של עצמנו, משהו שאנחנו מבטאים יותר את עצמנו. אני לדוגמה, מתחילת שנה אני התחלתי פרויקט עתידים לעתודה, שבו בעצם תלמידי מדעית ט' עוזרים לתלמידים מכיתות נמוכות יותר. וחוץ מזה יש לנו גם הרבה קידום בנות בעתודה מדעית. היו יותר מצטיינות ממצטיינים שנה שעברה. בעצם בנות עובדות יותר טוב ליד בנות. כולם עובדים יותר טוב ליד בנות. ואני רוצה להתקבל לכיתה המדעית. אח שלי למד בכיתה המדעית. ומקום שמחנך לשאיפה למצוינות ולרכישת כלים ומיומנויות שאין דרך אחרת להשיג אותם אם לא שם עם צוות המורים המדהים. כאות תודה לכך, שנה שעברה הקמתי פרויקט של מערך תגבורים. כמה טוב שבאת הביתה, כמה טוב לראות אותך שוב. ספר מה נשמע, ספר, ספר איך היה, ולמה לא שלחת גלויה, לא שלחת גלויה. כמה טוב שבאת הביתה, קצת רזה, אף מה זה חשוב. עשית חגים, עשית דברים, ראית קצת צבעים אחרים, ראית קצת צבעים אחרים, כן, צבעים אחרים. אך כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן, כמה שזה טוב טוב, כמה טוב שבאת הבאת, בית זה אומר כבר הכל. היה לך חם, היה לך קר, אתה עכשיו יותר מאושר, יותר מאושר.
כמה טוב שבאת הביתה. כאילו שיצאת, יצאת רק אתמול. הכל פה נשאר אותו הדבר. אתה עכשיו יותר מבוגר, אתה עכשיו יותר מבוגר, כן, יותר מבוגר. כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן, כמה שזה טוב טוב. באת הביתה, באמת חשבת עליי. כמה טוב שבאת, שבאת הביתה, כמה טוב שבאת אליי, כמה טוב שבאת אליי, כן, שבאת אליי. זה לא משנה כמה קיטרנו בחטיבה, וכמה בכינו. כשהגענו לתיכון, הבנו שזה פשוט עזר לנו ממש. וזה היה שווה כל רגע, והגענו יותר מוכנות, כאילו אם זה ללימודי המדעים, מתמטיקה, ידענו יותר מה מעניין אותנו, ידענו מה לבחור במגמות. ומעבר לזה, השגנו חברים שאנחנו עד היום נשארנו חברים הכי טובים ונשארנו מגובשים. כמעט אותה קבוצה. במסגרת הלימודים נחשפתי ללמידת חקר, למידה מפרויקטים, יחד עם חבריי לכיתה. איתם אני בקשר מעולה גם היום. אנחנו נתקבלנו ליחידות מובחרות בצבא, לשנת שירות התנדבותית ולעתודה האקדמית. אני נמצאת כאן בדרום אמריקה, בקהילה היהודית של אורוגוואי, במסגרת תוכנית שינשינים של הסוכנות היהודית. אני יחד עם עוד 100 בני נוער נמצאת ברחבי העולם בקהילות היהודיות. הוא מנסה להעביר את ישראל שלי, ישראל הצעירה והחדשה, לבני נוער וילדים כאן בקהילה. שלום, אני יותם כוח, בן 19, פסנתרן, מתאמן לשעבר בהתאמנות מכשירים, חייל קרבי בחטיבת גבעתי ובוגר חטיבת הביניים, אור דפנה. מעבר להעשרה שקיבלתי בתחומי המתמטיקה והפיזיקה במסגרת הכיתה לעתודה מדעי-טכנולוגית שבה למדתי, היחס האישי והחם המורים, חברים שמצאתי לכל החיים, אני רוצה להגיד שכל אותם רגעים שהיו לי בחטיבת דפנה ממשיכים ללוות אותי עד היום, ולעולם אני לא שוכח אותם. ובאותו שלב אני מבין שהרגעים האלה, באותה חטיבה, 3 שנים קצרות, עזרו לי לגבש את מי שאני ואת מי שאני רוצה להיות. אני ממשיכה להיות בקשר עם התלמידים גם כשהם עוברים לחטיבה העליונה. מתעניינת איך הם עברו את המבחן, את הבגרויות, מה התוכניות שלהם, שולחת להם דברים מעניינים שקראתי, חידות, הם תמיד מגיבים. שלחתי להם את ה... כמו שאתם יכולים לראות, אבל זה בקטן אז אני אקריא, אמון זה לכל החיים. כמה מרצים מהאוניברסיטה הוזמנו לעלות על מטוס. אחרי שכולם התיישבו בצורה נוחה, הודיעו להם שהמטוס נבנה על ידי התלמידים שלהם. כל המרצים קמו בלחץ והתחילו לרוץ לכיוון היציאה בפאניקה, ורק מרצה אחד נשאר בישיבה. שכששאלו אותו למה הוא כל כך רגוע, הוא השיב, אני מכיר טוב את התלמידים שלי, ואם הם אלו שבאמת בנו את המטוס הזה, יש לי אמון מלא שאחר הזה אפילו לא יניע. הייתי בטוחה שהם ישלחו לי לבבות, חחחה, פרצופים שמחים, אבל הם שלחו פרצופונים עצובים, כמו זה שאתם רואים פה של יותם, שקודם דיבר, יותם שהוא לוחם בגבעתי, שהתקבל את הלפיות. שאלתי אותם, למה פרצופון כזה? ויותם ענה לי, כי אנחנו לא נחזב אותך. אז רציתי להגיד לכם, תלמידים שלי, שאני בטוחה שכל טיל שתפתחו ימרי, שכל ניתוח שתעשו יצליח, שכל מוצר שתפתחו יעבוד. גאה בכם, חגית.